ים בחיי? יואב המדעת. מדריך. ערכי. רושם 200 חניכים מסכן. פלא של בוקר! בכן אני מרגיש בבית. ביתנו פתוח לכל נערה ונער, נשמה. דבר איתי, אני סוציאליסט. אחד האנשים. בן אדם הזיה. חולם להדריך פה. בינתיים מדריך פה. בנה פה להם ערכים. כיף גיבוש והנאה! הולך לפגוש את טל ולנטיין שהוא חבר שלי והוא גם רכז והוא גם מדריך והוא גם ערכי. הייתי בחוג. מדבר עם תאי הרכז על שוויון ערך האדם. נותן הכל בגיוסים. מרקיד החניכים. משפיט לצופים. פלייר של חניך מפלצת. מחוץ לבית של יוני בנדור, קבעתי איתו פה. מחכה ליוני המלך. מדריך? פטל של מדריכים. לפעמים במסיבות אני הולך לשירותים ועושה טלפונים לחניכים. נשמה רק לעשות מורל. קצב וקצב. למה אני לא בטופים? אין לי חניכים. די. מדריך.